בימי חנוכה, בימי חנוכה הקדושים, תדעו לכם, נפתחים אורות עליונים לעיר בעולם. מן שמר היה מהעולם הרוחני, הם מאירים עלינו אור גדול מאוד. ומי שזוכה לבטל את עצמו לגמרי לקדוש ברוך הוא, אז הוא זוכה בהדלקת נרות חנוכה, שנמשך עליו האור הגנוז והצפון הזה. שצריך לדעת שזה, מה זה העניין של הביטול? העניין של הביטול זה שאין שום מציאות בלעדי הקדוש ברוך הוא והוא התברך מחייה ומאבר ומקיים את כל הבריאה כולה דומם, צומח, חי, מדבר רבותיי היקרים, תדעו לכם כשאדם נכנס לתוך האור הזה, שהוא יודע שהכל השם התברך והוא שוחה בעולם הזה באור של השם הכל אור, הכל אור של השם ואנחנו רק בריאות קטנות שהושלכנו פה לעולם הזה כדי להכיר בו מתוך ההסתרה ולהבין שהוא המציאות והוא עושה הכל ויעשה הכל. אדם כזה שמפנים בעצמו בתוך הלב, לא, בתוך, לא רק בשכל, הוא מפנים ללב שלו שהשם הוא מהווה ומקיים את כל המציאות. רבותיי, אדם כזה זכה כבר בחייו להיכנס לגן עדן. זה הגן עדן שלך, האמונה. כמה שיותר אמונה, זה לא השכן צעק עליך, ולא, ה, איך אומרים, המנהל שלך צעק עליך, וזה לא אשתך. הכל הקדוש ברוך הוא. אין מוזיזים אצבע מלמטה, הם לא נתנו פקודה מלמעלה. שמעתם רבותיי? הקדוש ברוך הוא עושה הכל, רבותיי. הכל, כל המקרים שקורים בעולם זה השם יתברך. לכן, להפסיק להאשים את החבר או את השכן, הוא עשה לי, הוא פגע בי. הקדוש ברוך הוא עושה לך את זה כדי לתקן אותך, לראות איך תיכנס לתוך אמונה, כל הניסיונות האלה, ניסיון זה בשלושהי נס, הרמה. כשאתה עומד בניסיון אתה מתרומם עוד קצת רוחנית. ולמעלה שאדם אחרי שנפטר אחרי 120 שנה רואה את הסרט שלו, והוא רואה איך הוא עמד בניסיון, איזה ריקודים ושמחה הוא ירקוד רבותיי בעולמות העליונים. רבותיי היקרים, העולם הזה, אל תשכחו, זה רק עולם. ששבעים, שמונים שנה, נגיד, גג מאה עשרים שנה, מי שיכול, השם ישמו, זה אחרי זה יכל להיות דמנציה וכל... אני אומר שישי, שבעים, שמונים שנה, תשעים גג, בסדר? ואחרי זה, רבותיי, למעלה, כדאי שכל אחד יכתוב לעצמו ספר יפה. איזה ספר? ספר יפה, ספר נאי, שיפתחו לו את הספר למעלה, ויגידו, אשריך, איזה יופי, הלכת לבית כנסת, איזה יופי, התפללת, אמרת קצת תהילים, בתוך העולם החשוך.